שלום חברים, אני נמצא בשדה עוזיהו, 10 דקות מאשדוד. חבר'ה כאן סיפרו לי שיש כאן בשלנית טריפוליטאית אמיתית, קוראים לה סטלה, והיא הולכת להכין לי אסדה עם רינגה. השם נשמע קצת מוזר, אבל בטוח טעים. מה קורה סטלה? הכל בסדר. מה זה בעצם? זה עוד מטבח שיש לך, נכון? כן. שני מטבחים יש בבית. אבל נכון. את המטבח האמיתי, לא, כאילו, לא, אני לא משתמשת, לא משתמשת בו. לא, אז אין היופי שם. כן. אז אתה מתנקי עם סודר, אין בעיה. לפעמים, כן, פעמים. ומה אנחנו מכינים היום? היום אנחנו עושים אסדה ברינגה. אסדה ברינגה, כן. אני רוצה להתחיל את היום שלי כל יום עם אסדה ברינגה. אז זה בעצם הדג, נכון? זה דג שהוא מאושל, נכון, וקצת מומלח. כן. ועם זה אנחנו מכינים את הרוטב, נכון. והסדה זה מעין כמו דייסת צולת. כן. אני שמה שמן קנולה, עכשיו את זה לשים בתוך השמן. ואני, את רוצה שאני אחתוך את הפלפלים? כן. אז בעצם את עושה סוג של צ'יפס כזה בהתחלה, כן. ועכשיו צריך לחתוך את הדגים. לחתוך את הדג, לתגן ולהוציא. דג קיבל השלמה יפה מכל הכיוונים, שום הניצר. פפריקה. פפריקה. עכשיו הרסק, פרוסות. ואני מכניסה לתוך הרוטב. זה בעצם תפוחי האדמה שתיגענו קודם. כן, עם השמן קנולה. שזה כבר כמעט חצי מבושל. ובעצם לרוטב הטעים הזה את מוסיפה גם ביצים. 35 דקות, 40 דקות, עד שתפוח האדמה מתרכך. ואיך אנחנו אוכלים את זה? אני אעשה לכם את הבצק. את הבצק. אז בעצם הרוויחה זה מים רותחים עם שמן ומלח, ומוסיפים קרח, מערבבים עד שנוצר בצק גמיש. תן לו לנוח ככה, בלי כלום. אוקיי. עכשיו פה אני צריכה להוסיף קצת קימר. יש את איזה ריח מטורף, באמת. בול. הנה, זה ככה. עכשיו תיקח כף ותמזור. אתם קולטים איזה יופי זה. זה בעצם סוג של לחם מבושל. יפה. וזה על זה. חברים, הסדה בלרינגה של סטלה. תיאבון, לבריאות. זה כמו עננים בתוך הפה, נכון. של רינגה. רק ענני איקו. רינגה. תביא לי עכשיו נשיקה. חיבוק. אוי, לא. זה טעים. זה כל כך לבריאות. טעים. חברים, אסדה עם רינגה. בעצם שמן, שום, פפריקה מתוקה, פפריקה חריפה, פסק עגבניות, תפוחי אדמה, רינגה, ביצים כמובן, לימון. והרוויחה המופלאה הזאת של המים והקמח, ולימון כמובן בסוף, בתיאבון שיהיה לכם.